שמתי לב שהוא חתך. האמת 100%, בחור טוב. 100%, אין מה להגיד. רואים עליו שהוא בחור טוב. באמת, באמת. כן, אינטליגנט. סונדי חייב בחורה דחוף. אוי, אני צריך חברה. מישהו לחיות איתו. משעמם לי. יאללה, איפה הצ'יזמה? בואי, בואי, את לא נחמדה. בואי, בואי, בואי נג'מה. בואי מתוקה. הם לא רוצות אותי. זה לא מאתגר מספיק. שלום, אני צריך שתשלחו לי בחורה דחוף, דחוף, דחוף. אני חמגן. אני חמגן. לא קיבלתי תשובה עדיין.
I love you. חייב להתאם לקראת מחר. בבוקר תהיה לי בטריה מלאה. תודה לך על להתאם. תודה לך על להתאם. בירושלים? הם שולחים את הבחורה לירושלים. איזה כיף. חייב להתכונן. אני חייב להתלבש יפה, כמו גיורא. צ'כי. מה אתה הולך מפה? וזה קצת חבל, כי זה עתיד. נועם! נועם הוא האור! נועם הוא אחלה. סונדי הוא האור! נועם הוא שטרה. סונדי זה ידוע, אין לי לנועם. סונדק, זה זה שזנח אותי עם הצ'כים. סונדק, לחזור! לאן הגעתי? איפה הוא? איפה הוא? אני מרגיש פעילות פיזיולוגית בלתי רצונית. זה נעים לי. נעים מאוד, נועם. נעים מאוד, רחל. אוי, לחצת לי על העוף. תיזהרי לא לדרוך לי על הכבל. הדלקת אותי. את רוצה להתכנת אותי? I accept. מפיש בטריה, יש לך מתן אולי? הפכה אותו לבן אדם, פשוט נהיה בן אדם מאז שהוא מכיר את רחל. באמת. היא משהו. היא עשתה ממנו גבר. מדהימה. מוכשרת מאוד. הלוואי והייתי כמו רחל. סוף סוף הוא מתלבש כמו בן אדם. איזה מזל שיש את רחל. עשתה ממנו בן אדם. ממש ככה, בן אדם. סונדי, דבר ראשון, אני ממש אוהב אותך. סונדי, מטאור.